ביי למי? למרסל. ולמי עוד? אמא. לאמא גם. ולליליאן גם? תגיד, ליליאן. ומי עוד? סי? ביי ביי, תודה רבה, שנה מדהימה, תודה על כל העזרה והמאמץ, אוהבים אתכם מאוד ומקווים להתראות בשנה הבאה. תודה, ביי ביי, תעשה ביי ביי. ביי ביי. זה סרטון תודה לצוות הכי מדהים בפעוטות. מרסל, תגידי. מרסל. מי עוד? אמא. אמא. ולילי. יאן. עכשיו תשלחי נשיקה. שאנחנו אוהבים אתכם, ותודה שדאגתם לילדה המדהימה שלנו שנה שלמה. אוהבים אתכם. ביי. סי ביי ביי. ביי ביי. ביי ביי. לצוות היקר, מרסל, ליליאן וסימה, אנחנו רוצים להגיד תודה על שנה נפלאה, ההשקעה, החום והאהבה שאתם נותנות לילדים, זה ניכר. עמיתוש מאוד מאוד אוהב ללכת לגן, אוהב אתכן ואוהב את הילדים. התחלנו את השנה בצורה מאתגרת, עם ילד שכמעט ולא אוכל, וקשה לו מאוד לישון מחוץ לבית, והתמודדתם עם זה יפה מאוד, והכל נפתר. אז באמת שוב תודה. עמיתוש, תגיד תודה. תגיד תודה מתוק. תודה. למי אתה אומר תודה? וניתן נשיקה באוויר, נשיקה כולם, באוויר. 3, 4. נשיקה, תודה רבה. ביי ביי. ביי. תמר, למי אנחנו נגיד תודה? תראוני עושה כזה. את עושה כזה ואומרת תודה למרסל, סימה וליליאן? תודה! למי? למרסל ולסימה. ולמי עוד? ולליליה. ואת רוצה להגיד להם עוד משהו? מה? מזל טוב, כי יש לה ילד. איזה יופי. אז מזל טוב. מזל טוב, תודה רבה. שנה נפלאה שחיבקתם ואהבתם ודאגתם להחזיר לנו הביתה ילדה עוד יותר מאושרת מאיך שהיא יצאה בבוקר. כי אני הייתי בנדב, כי אני שיחקתי בנדב. שיחקתי נדב, נכון. עם היוצר מילים ממש גדול וסיפורי וחוויות. ועוגה וכתר וקמפה. טוב, בואי עכשיו נגיד להם ביי ביי. בואי נגיד, נעשה נשיקה. נעשה נשיקה. בואי נעשה נשיקה. טאטה וטאטה וטאטה. בסדר? 3, 4 ו... טו? טו? מה אנחנו אומרים? טו? לא תום, תודה. מה אומרים שמישהו מביא לך משהו כיפי? כמו שמרסל וליליאן וסימה, מה הם הביאו לכם? דברים כיפים כל השנה? אז אנחנו רוצים להגיד להם תודה. אלי, תגידי תודה. תום אומר תודה, יופי. דניאל, תגיד תודה. אלי, תגידי גם תודה. את לא רוצה להגיד תודה? בוקר טוב, ואני אוהב את ליליאן, סימה. נו, תגיד. נו, תוציא מוצץ, תגיד. אני אוהב ואת מרסל. חמוד. למי נעשה הפתעה? למי נעשה הפתעה? מה תגידי לי זה? ליאן. ומי עוד? מרסל. ומי עוד? סימה. נכון. מה רצינו להגיד להם? היי, ושאנחנו אוהבים אותם מאוד. ולתת להם נשיקה גדולה גדולה? בוא נעשה ככה מרחוק. עם הידיים דסי. עם הידיים איזה דסי. נשיקה. ומה את רוצה להגיד להם? שהיה לך כיף בגן? כן. עם כולם? אני כיף. אני כיף. היה לי כיף. אני כיף. היה לך כיף? הנה, תגידי תודה רבה. רגע.
לולי, תגידי רגע תודה רבה. תסתכלי למצלמה. למי? לסימה וליליאן ומר? תודה. של אבא לאוטו לבלה. לדידה אוטו לבלה. לדידה לבבה. טק-טוק לבבה. זה אחד מרבי הכישורים שאלמה למדה בשנה מדהימה. אין לנו מילים להגיד לכם תודה על כל הנתינה, על האהבה, על ההשקעה. אוהבים אתכם, אתם צוות מדהים. שנה משמעותית. נשי. יונתן, מה אתה אומר למרסל? תודה. ולליליאן? תודה. ולסימה? תודה. ולשאר הצוות? טוב? ונשיקה באוויר? נכון, היה לנו ועוד נשיקה גדולה, ועוד נשיקה גדולה. ותודה גדולה גם מאבא ואימא. תודה. מה עשיתם היום בגן? בפעוטון? קפה וכרסים. כן? ומי היה בגן? עוד לא, ותמר היה במים. אבל מי היה בגן? סימה וליאן וברסל. כן? ומה שרתם? שרתם על תוף מרים? כן. איך שרים על תוף מרים? טוב בחוץ. לא, לא ככה שרים. איך שרים על תוף מרים? טוב מרים. תקבל בחוץ. עכשיו תן להם נשיקות למרסל וליליאן וסימה, נשיקות גדולות, ותגיד להם תודה רבה על שנה נפלאה. תגיד להם. איך אומרים? תגיד תודה רבה. תודה רבה נפלאה. תודה רבה נפלאה. ביי ביי. תודה. תודה לצוות המקסים על שנה נפלאה. שנה ראשונה של אריאלי בגן, והלוואי שכל השנים יהיו כמו זאתי. תודה על החום ועל האהבה, על הנתינה, על המסירות, על הקוקיות למרות שלה היו שערות. אריאלי מאוד נהנתה והתפתחה. אלי, את רוצה להגיד משהו? את רוצה להגיד משהו? תגיד תודה לגננות. אני עוד רוצה להגיד תודה. אוקיי, נשיקה. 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 אל תפחד, תשאף לדעת, אל תדאג עוד תקיים. מי שבידו לגעת, יש שבליבו עוד לנחם. אל תפחד, ימים יבואו ועונות שנה תחלוף. אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף. אל תפחד ממציאות נושכת ואנשים קרים. כל אחד סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים. כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו סוף. בכל דמעה שעוד תרד יגיע הצחוק. וזה הרגע הנה בא השעה. מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה. ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר.
וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה. זה רחוק אבל תגיע, קצת עייף וקצת צמא לאהבה שמחכה לך, תקטוף אותה כפרי בשל, ואז תנוח, תרדם בצל. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס. שוב, מההתחלה. אני אוהבת אותה. את מי? ומי עוד? כן? את אלון. את אילון.